בואו, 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 אני רוצה להראות לכם משהו. מה אתה עושה? אנחנו הולכים ללמד בכנס של... לי. את אפרת לגד אתם מכירים? אמא מאמנת? אז תספר מה הולך להיות בוועידה. אני בעצם הולך לדבר על מה שנקרא שיווק מבוסס שליחות, שזה בעצם איך באמת לעזור לאנשים להתחבר למה באמת הם נועדו לעשות בעולם, ואיך זה להוציא את זה ולהדהד את זה החוצה ללקוחות. מטורף, מטורף. אם יש משהו שאני רוצה לעשות, זה פשוט לגרום לאנשים להתחיל לצלם את עצמם. בעיניי זה הדבר הראשון בסיסטם של איך לייצר עסק מצליח. בוועידה הקרובה אנחנו על הבמה הולכים לחשוף ביחד בדיוק מה נמצא? בארבעת המודעות שמרכיבות כל עסק, כל שיווק של עסק מוצלח בפייסבוק. אנחנו מבשלות לכם כמה טיפים שאצלי היו מאוד אינטואיטיביים, ולירון כמו לירון יודעת לתת להם את השם המקצועי והמדויק, ואיך הופכים את זה לטכניקה שאפשר להמשיך לקיים אותה. ומה עם האוצר האישי המניב שלכם? תבחרו מה עושה לכם הכי כיף, הכי שמח, עם מה אתם מתחילים, ולכו על זה ובגדול. אני חושבת שאתה גאון צילומי וידאו, ואני רוצה שאתה תראה להם איך אנחנו לוקחים אפילו את הדבר הכי פשוט בעולם ועושים אותו מעניין ובקלות. תכוננו, אתם הולכים להיות אמיצים על הבמה ולעשות את זה. לגמרי. הרבה הרבה זמן אני מחפשת את ההרצאה המרגשת של הוועידה שלי, ומצאתי אחרי הרבה זמן את יובל קדוש, האחד והיחיד. אני אדם שמאמין שאהבה ואמונה זה הבסיס לכל ניצחון בחיים, ועל זה בעצם ההרצאה שלי. ההרצאה שלי מדברת על המסע שלי ושל המשפחה שלי להצלתה של עמית. אני אומרת לכם, אל תפספסו את ההרצאה הזאת. בעיניי זה החיים לפני והחיים אחרי. אני מבטיחה לכם שמההדרכה הזאת אתם הולכים לצאת עם המרכיבים הכי חשובים לאיך להשתמש נכון בווידאו בפייסבוק. כל זאת ועוד, על הבמה והוועידה. איזה יפים אנחנו. חבל הזמן. אז אם עוד לא הצטרפתם לוועידה, זה הזמן להירשם בקישור שנמצא מעלינו, מצדדנו, מתחתנו, איפשהו כאן. נראה אתכם שם. ביי. אירן, תודה. התחפתי לך על צילומים. ביי. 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 ביי.